הדוברת האחרונה היא רותי בן חיים, שמפקחת היום על מכינות קדם אקדמיות חרדיות, אבל הייתה גם המנהלת של המערך האקדמי של המכללה החרדית בירושלים. ורותי, תודה רבה שהגעת לכאן וישבת כל אחר הצהריים. טוב, ערב טוב לכולם. מאיה וורד עשו לי קצת ככה הכנה ונתנו לכם קצת רקע על מהי המכללה החרדית. אני אשתדל מאוד לעמוד ב-15 דקות שנתתם לי, למרות שזה יהיה קצת קשה. אני אעזור לך. אוקיי, כמי שעסקה באקדמיה לחרדים במשך 10 שנים, אנסה להביא בפניכם תמונה מקיפה, תמונה מורכבת, תמונה של תהליך היסטורי מופלא המתרחש בעשור האחרון. לא אביא כאן הרצאה אקדמית או תוצאות מחקר, אלא תיאור מפגש יומיומי מרגש עם אחד הנושאים המדוברים בחברה הישראלית, אקדמיה לחרדים. תמונה מורכבת זו מעט מעודדת ומעוררת תקווה, מאידך יכולה לנטוע אכזבה ואפילו אולי מעט ייאוש. על מנת להכניס אתכם לתמונה המורכבת עליה אני מדברת, אקריא כאן מכתב שנשלח אליי מאחת הסטודנטיות שהחלה לימודי תואר שני בחוג לניהול ויישוב סכסוכים, עליו דיברו מאיה וורד קודם, ופרשה לאחר כחודש. היא לא יכלה לשאת את זה. מנהלת בית ספר, שייכת להארדקור החרדי, כאלה שחזון המכללה החרדית ראה בהם היעד המרכזי. אישה בוגרת, אינטליגנטית ומיליטנטית מאוד. המכתב נשלח אליי בתקופה בנושא הדרת נשים לא ירד מסדר היום הציבורי. אני מזהירה, המכתב לא קל לאוזן בכלל ולאוזן שאינה חרדית בפרט. אני לא אקרא את כולו מפאת קוצר הזמן, אבל חלק קטן ממנו. כן, אני גאה להיות מודרת. אני גאה להיות מודרת מהחברה החילונית הנחותה, שגבריה מביטים עליי במבט בזוי ומערטל, ומפיהם ניתזות מילים בהמיות ההופכות אותי לייצור פלסטיק, שכל תפקידו בעולמו הוא סיפוק היצר הגברי. אני גאה להיות מודרת מהנורמות הקלוקלות שהתאזרחו בישראל, בהן אישה תרעיב את עצמה עד מוות, בכדי להשתחל למודל חלומי המכונס בתוך גזרת סדום, וכך תתאים את עצמה לפנטזיה הגברית המעוותת שנהגתה בידי אסופת גברים אגואיסטית אי שם במזרח, במערב הזחוח והנהנתן. זה מספיק? או להמשיך עוד? אני גאה... עוד משפט אחד. אני גאה להיות מודרת מצווי האופנה המזעזעים הפוקדים על ילדות רכות לוותר על תמימותן ולהתלבש כבוגרות מופקרות. אחרת ינודו על ידי הלחץ החברתי האכזרי, השואב את כוחו מהחונטה הגברית הצינית והשוביניסטית. צווים הקופים על אנשים, ניתוחים שונים ומשונים, דיאטות רצחניות וחיי סבל בלתי פוסקים, בכדי להתאימן בכל גיל למוח הגברי הרקני שלא חדל לראות בנו אובייקט. אני אקרא רק את הסיום. אני גאה להיות שייכת לחברה יהודית מוסרית, המעניקה לאישה את כבודה האמיתי, הנובע מערכה כנה למעלותיה הסגוליות. חברה יודעת לשמר את כבודה במקום הטהור והמיוחד לה. לבל תתגלגל בין ההמון המיוזה ותיפגם, לא מתוך פטרונות ורכושנות חלילה, אלא כשמירת אוצר יקר ערך, מתוך בחירה הדדית של נאמנות מוחלטת לבין הזוג וחיים של קדושה. זהו הקצה האחד של הסקאלה המגוונת של הציבור החרדי. מאידך, על הרצף הזה נמצאות נשים חרדיות בעלות מוטיבציה גבוהה, השואפות בכל נפשן ומעודן לצאת ממעגל העוני והדלות, ללמוד מקצוע ראוי ולהתפרנס בכבוד. זכורה לי אחת הסטודנטיות שבאה מבית קשה יום, האם חולת נפש, האב לא עובד, מאז היותה בת 14 נקטה מדרגות וגייצה חולצות על מנת להביא מעט אוכל הביתה. בת בכורה למשפחה ברוכת ילדים. למרות התנגדות האב החליטה לעשות מעשה. השלימה באופן עצמאי את תעודת הבגרות והגיעה אלינו עם החלטה נחושה ללמוד תואר ראשון. אבא כל כך כעס עליי בשנה הראשונה. כיום אני מרגישה שהשינוי השפיע עליי ועל המשפחה כולה. היום כולם בבית מבינים את חשיבות הלימודים. אמרה לי בסיום התואר הראשון כאשר ביקשה עזרה כספית ללימודי התואר השני. ואכן היא עשתה את זה.
אין ספק כי ההבנה בדבר חשיבות הלימודים האקדמיים החלה לחלחל. אך בל נטעה, לימודים אקדמיים נחשבים עדיין למוקצה. הם אינם חלק אינטגרלי ממסלול חיה של אישה חרדית, ובוודאי שלא של גבר חרדי. האישה החרדית חוששת ממה יגידו, מה יהיה על השידוך, כיצד החלטתה תשפיע על אחיה ואחיותיה שעלולים לא להתקבל למוסדות חרדים ראויים. לא אחת מגיעה אליי בחורה חוששת ומפוחדת על מנת לקבל ייעוץ והדבר המרכזי אותו היא תדגיש לאורך השיחה, אסור שידעו, שאף אחד לא ידע. הלימודים רק אמצעי, המטרה היא פרנסה בכבוד. עדיין לא נמצא חרדים הלומדים מדעי הרוח, היסטוריה או פילוסופיה. מתוך התובנה הזו, בחרה המכללה החרדית את מקצועות הלימודים על פי קריטריונים מאוד ברורים, מקצועות מעשיים, מקצועות הנדרשים לקהילה החרדית, מקצועות אשר לא יעוררו התנגדות חריפה מצד עסקנים ורבנים. כידוע, המכללה הוקמה על ידי זוכת פרס ישראל, הרבנית עדינה בר שלום, ביתו הבכורה של הרב עובדיה יוסף זצ"ל. עם כתפיו הרחבות יצא להגשים את החזון. ההתנגדות בציבור החרדי האשכנזי הייתה בוטה, קשה ומכאיבה. בעיתונות החרדית לא חסכו את שבט קולמוסם ותיארו את עדינה על ידי קריקטורות אכזריות. היא ציורה כשועל בעל ציפורניים ארוכות השולה את הדגים מהמים, בעצם ממית אותם. בהתייחס לאמירה שלה שנתפסה כחתרנית, אני שואפת לתת לחרדים חכה, להכשיר אותם להיות מתפרנסים באופן עצמאי. בעקבות הקושי של החברה החרדית עם עובדים סוציאליים חילוניים, שלתחושתם לא הבינו האחרונים את הקודים החברתיים, הרגישות והתרבות, ומתוך הכרה בהכרח של הכשרת אנשי מקצוע חרדיים, קיבלה את אישורו של אביה לפתיחת החוג לעבודה סוציאלית. למהלך זה היה נדרש אומץ רב, היה חשש כי ישנם תכנים העשויים להיות קשים להכלה. בתחום זה, כגון סטיות חברתיות, פגיעות מיניות, אלימות במשפחה. לצורך זה נתנה הנהלת המכללה מענה תורני על ידי שיעורים של רב ורבנית המכללה. מלבד ההתנגדות החיצונית והקושי העצום בגיוס תלמידים, עמדו חסמים רבים נוספים בפני המועמדים החרדים ללימודים באקדמיה. לאחר שעברו את מחסום המנטלי, החברתי, המשפחתי, לעתים קרובות מצאתי את עצמי יושבת עם תלמידה ובעלה, אם וביתה, הורים ובנם, ומנסה לרכך את הקושי המנטלי והחברתי הכל כך חזק וכל כך כואב. אז עלה נושא הצבא. בחור שלא קיבל פטור מצה"ל אינו יכול ללמוד. המועמדים נדרשו לעמוד בתנאי הקבלה. השלמת מכינה במקום תעודת בגרות, עמידה בבחינה הפסיכומטרי, שהפכה לאחד מאבני הנגף הגשים ביותר, ובחוגים מסוימים גם ראיון. לבסוף, עליהם לגייס כסף לתשלום שכר לימוד. כך הגענו למצב שמתוך כאלף פניות התקבלו כ10%. עליי להדגיש כי רוב הלומדים הגיעו משכבות סוציו-אקונומיות נמוכות של חברה זו. אנשי עסקים ובעלי תפקידים בכירים בחברה לא נדרשו לאקדמיה על מנת לחיות בכבוד. והנה, הצעד נעשה והסטודנט או הסטודנטית התקבלו. פה החל מרוץ משוכות חדש. ראשית, חינוך לנהלים אקדמיים, עמידה בלוח זמנים, הכנת מערכת, תשלומים, מועדי בחינות, כתיבה אקדמית, ומעל הכל מחסום האנגלית שעליו דיברה מאיה קודם. הקושי הרב לרכוש שפה זרה בזמן כל כך קצר, 5 דקות? במיוחד אצל הגברים הפך נושא האנגלי לגורם מספר אחד לנשירה ולפריסה של לימודי התואר לשנים רבות. אוקיי, אני אדלג קצת. בד בבד הסיפוק היה עצום. ההצלחה הייתה מרשימה ומעודדת. מספר החוגים התרחב, הביקוש לחוגים השונים גדל. סטודנטיות רבות סיימו בהצטיינות ואף בהצטיינות יתרה. הבנות לא ויתרו על אורח חייהם, ילדו כל שנה. במכללה הוקם מעון לתינוקות ובכל שנתיים הוספנו עוד כיתה. במחזור הראשון של הפרעות בתקשורת למדו 27 בנות ונולדו 37 תינוקות במשך 3.5 שנים. כולן סיימו בהצלחה, קיבלו הצעות עבודה מיידיות, לעתים אף יותר ממשרה אחת. חלקן דוברות יידיש והחלו לעבוד בבתי ספר דוברי יידיש בלבד, מה שלא היה קיים מעולם. לשכות הרווחה בכל רחבי ירושלים ובארץ הוישו בעובדות סוציאליות חרדיות. בערים כמו אלעד, ביתר, קריית ספר הפכו לשכות הרווחה למקור תמיכה משמעותי לאוכלוסייה המקומית.
בוגרות מעבדה רפואית המשיכו לתארים שניים ושתיים מהם אף לדוקטורט. אגף הנשים במכללה היה מרכזי והמשמעותי. 70% מכלל הסטודנטים היו נשים. כל הנהלת המכללה הייתה מורכבת מנשים, ביניהן ניצבת בפניכם כעת. הנשים היו המובילות, הן אלה שגרמו לגברים להגיע. שימה של ההצלחה, של הצלחת הנשים פרץ כאש בשדה קוצים. למדנו להכיר את האיכויות, הדבקות במטרה והמוטיבציה האינסופית. הנשים הירושלמיות הפכו לנחשון. באגף הגברים החלה תנועה חיובית ונפתחו החוג למדעי המחשב, עבודה סוציאלית, לוגיסטיקה וכלכלה, והתחושה הייתה כי השמיים הם הגבול. גברים ונשים יצאו לעבודה בתוך החברה הישראלית הכללית, והמהפכה השקטה החלה. כן, אני מדגישה, שקטה. חרדים לא לוקחים חלק במהפכות קולניות. אני לקראת הסוף. אתמול התפרסמה כתבה בדמרקר, ואני מצטטת, חרדים חוזרים להסתגר, אחרי שנים של השתלבות גוברת בצבא ובשוק, ובשוק העבודה, במועצה להשכלה גבוהה מגדירים את ההרשמה ללימודים תשע"ד כקטסטרופה. לדברי מקור במל"ג, מאינדיקציות ראשוניות שנערכו בשבועות האחרונים עולה, כי חלה ירידה דרמטית במספר הגברים שנרשמו ללימודים מקדימים. המכינות הקדם אקדמיות לקראת תואר ראשון. הירידה במספר הנרשמים החרדים ללימודי אקדמיה מגיעה למרות יישום של תוכניות נרחבות לשילוב חרדים באקדמיה. סוף ציטוט. אני מבקשת לנצל במה מכובדת זו של מכון ון ליר ולטעון כי לעניות דעתי הירידה נובעת בגלל התוכניות הנרחבות ולא למרות. תוכניות המחרים, מרכזים חרדיים בתוך מוסדות אקדמיים קיימים של המועצה להשכלה גבוהה, הביאה את הקטסטרופה. הרצון להקדים את המאוחר, החשיבה כי הגיעה השעה לשלב חרדים בתוך האוניברסיטאות הכלליות, היא חשיבה מוטעת מיסודה. הצעת תקציבים גדולים לכל מוסד אקדמי שיפתח מחר, גרמה לפתיחת מחרים כפטריות לאחר הגשם, גרמה לבלבול בקרב המועמדים החרדים, לחיפוש אחר המקום שבו ניתן לסיים את תואר בקלות ומהר ככל האפשר. והדבר המרכזי, לפחד של הרבנים והעסקנים, כי יש פה סכנה ממשית. האקדמיה רוצה להלן את טובי בנינו להכניסם לתוך האוניברסיטאות. המכללות החרדיות, הפלטפורמות, היו הדבר המותאם ביותר לציבור זה. שם קרה החיבור, מה שלא קרה בשום מוסד אחר, בין אשכנזים לספרדים, חסידים וליטאים, דתיים לאומיים וחרדלים. שם קיבלו מענה לכל צרכיהם התרבותיים, יחד עם תואר אקדמי ברמה גבוהה של האוניברסיטאות הטובות בארץ, וההתערות בחברה הישראלית הכללית הפכה לתוצאה טבעית מבורכת. אינני באה מהציבור החרדי. אך למדתי להכירו היטב, למדתי להכיר את הרגישות והאיכויות הנפלאות. אני קוראת לך מפה, פרופסור טרכטנברג הנכבד, שכננו. אם פלורליזם וכבוד האדם חשובים לך באמת, חזק ותפח את המכללות החרדיות, את הפלטפורמות, הסרת האיסור לקבל את הציבור הדתי-לאומי למוסדות אלה. שילוב מיוחד זה, מפרה ומאחד בין הכתבים. אין בכך הגבהת החומות כפי דבריך. ההפך הוא הנכון. עדיין לא הגיע הזמן. חרדים לא אוהבים מהפכות קולניות. בוא נכבד את אורח חייהם, תרבותם, ובכך נתרום לשינוי איטי, יציב, שיהפוך אותנו לעם אחד היודע לכבד ולהכיל את האחר. אני מסיימת. ואסיים בתודה על ההזדמנות שנפלה בחלקי לתרום, ולו מעט מניסיוני העשיר בתחום. הערב הזה נקרא נשים בירושלים, ריבונות, ביטחון, מגדר בעיר מסוכסכת. אם יורשה לי, מנקודת מבטי, אני רוצה לראות בירושלים עיר צבעונית, מגוונת, מסקרנת ומציבה אתגרים גדולים. למרות בעיות הביטחון, הריבונות והמגדר, אני רוצה לשים את הפריזמה על הרגישות, השותפות והביחד. אני נושאת מפה תפילה לבורא עולם, לעיר שלם, עיר של שלום וברכה. תודה. תודה רבה. תודה רבה, רודי. אני כמעט לא רואה, כמעט אמרתי לעצמי, ואיפה ירושלים? אבל במשפטים האחרונים, הצלת את המצב, ולא רק זה, אבל אני יכולה להבטיח לך, שירושלים היא כל הדברים שאמרת, בינתיים למעט המשפט האחרון. כל אחד וההסתכלות שלו. הגיע הזמן שתעשו משהו, תתבטאו, הקהל שנשאר.
שאלות, הערות, מחשבות, כיוונים. באמת פרסנו פה היום פריסה מאוד מאוד מורכבת, בעיניי מרתקת, ושמעתם עכשיו כמה דברים שהם מסוג הדברים שעושים כותרות. אז בבקשה, רחל. כן, תודה. דיאלוג הוא המרחב החינוכי על כל הצבעים, מהמכללות החרדיות ועד האוניברסיטה, מאוניברסיטת אל-קודס ועד לאוניברסיטה העברית, כלומר, ודוד ילין והמכללות להוראת כל המוסדות כולם, כל אחד על פי דרכו וכל אחד על פי תרומתו, יוצרים כאן משהו חדש, מרחב של דיאלוג ושיתוף שבדרך כלל אנחנו לא שומעים עליו, אנחנו לא עדים לו, אנחנו בדרך כלל ניזונים מהחדשות השליליות, המכאיבות, המרגיזות, החלטנו, אבל לא ערים לעובדה שבעת ובעונה אחת מתרחשות מהפכות נפלאות. מה שדיברה עליו הדוקטור אסמהאן, אני לא זוכרת. אסמהאן. אסמהאן, כן. מה שדיברת עליו את, נכון, שבאת ללמוד עבודה סוציאלית, מה שדיברו אחרים. אני חושבת שהלימוד פותח כאן אופקים ממש מופלאים. והנקודה האחרונה שאני רוצה לומר, נדמה לי אינטואיטיבית, אני לא עובדת סוציאלית ולא עובדת במדיניות ציבורית, אבל למשמע הדברים, הרב קוליות, אני מרגישה שיש סיכויים נפלאים לדיאלוג בין נשים שקל להם הרבה יותר להכיל את השונות אחת של השנייה. גברים חרדים וגברים ליטאים, או גברים חסידים וגברים ליטאים, לא ישבו ביחד וידונו באורך רוח על איזושהי בעיה. ענת סיפרה שנשים מכל המרחבים של שומרי מצוות יכולות ביחד להכין סידור תפילה משותף. אנחנו מכירים את זה גם מהאתר של מי פמיניסטית דתייה ואין לי חוש הומור, שנשים מכל המרחב, מהחילוני עד הדתי, מהחרדי עד החרדלי, כולם מוצאות במת שיח משותף ולא התנגשות והתנגחות, אלא מתוך עמידה על המשותף. אני מרגישה שנשים יהודיות וערביות, פלסטידאיות ותושבות, דתיות וחילוניות, חרדיות וחרדליות, על כל הקשת, יכולות למצוא מכנה משותף הומניסטי, פמיניסטי, הרבה יותר מאשר גברים יכולים לעשות את זה. וזו המוטיבציה שצריכה להנחות את כל אלה שרוצים בחיים של שיתוף, שלום, אחווה, פריצת גבולות וקידום לחיים של שלום ושוויון, מכיוונים לא צפויים ולא פוליטיים, אלא דווקא מלמטה, מהעבודה הזאת של הגראסרוט שעושים בכל הכיוונים. לדעתי, כמו שאת אמרת בסיום דברייך, ירושלים יכולה להיות עיר של שלום ואחווה וצדק, כאשר נשים תוכלנה להראות איך עושים את זה במרחבים היומיומיים השונים. תודה רבה. שרה, בבקשה, אולי העיר את שתי הערות, רחל, על מה שאמר. הערה השלישית שלה, דווקא במסגרת הפורום של מגדר וירושלים שניהלנו בבן ליר, היו מפגשים כאלה. וזה היה מרתק. אני חושבת שחלק מהדוברות השתתפו במפגשים האלה. יש בזה משהו. לגבי ההערה הראשונה שלך על מוסדות חינוך, במקום ההשכלה הגבוהה כמקומות מפגש. זה נכון, אבל זה... הסיבה המרכזית, משום שאנשים רואים בהשכלה גבוהה כרטיס ניידות חברתית. ואז השאלה עולה, מה גבולות הניידות
בתוך העיר ירושלים. ועל זה לא קיבלנו תשובה, זו שאלה שאני משאירה באוויר. אבל הגבולות האלה מתרחבים והולכים. ייתכן, ייתכן, ייתכן. תודה. בבקשה. זה אף פעם לא מגובש לגמרי. קודם כל שאלה מצוינת, מצוינת. ענת הופמן, אני מרגישה חום מהכיוון שלה, אני חייבת לתת לה להשיב לך ואולי... בסדר גמור. ואפילו אם היא לא קשורה לארגון זה או אחר, השאלה עדיין מצוינת.
זה לא בדיוק למה שאת אומרת, אבל אני, מאחר ואנחנו בסוף, רציתי להגיד שני דברים. קודם כל, כדי להגיע להשכלה גבוהה, צריך לגמור את ההשכלה העממית, ותשימו לב, דובר פה למעלה מ-80% מילדי מזרח העיר, הם מתחת לקו העוני. 1,000 כיתות חסרות במזרח העיר. אז עלה ל-2,000, יפה, אז בתקופתי היה, ובג"ץ חשוב של האגודה לזכויות האזרח ועיר עמים, והעיקר זה העניין של הנשירה. 50% מהבנים בירושלים, במזרח ירושלים, נושרים בין גיל 6 לגיל 12, ו-30% מהבנות. אם הייתי חמאס והייתי רוצה לבקש משהו מראש העירייה, הייתי אומרת לו, תן לי 50% נשירה בקרב הבנים בגילאים האלה, אני אתן להם כבר משהו לחיות עבורו, או יותר גרוע, משהו למות עבורו. זה פשוט התאבדות מכל בחינה שהתלמידים בעממי נושרים ככה. אז זה נקודה אחת. אבל אני רציתי להגיד רק משהו לגבי יום ירושלים. מצפה לנו מחר יום שכולו זיוף, כוחנות, עדנות, מצד הדגלים המזעזע שהולך להשאיר אחריו 60-100 מכוניות מרוטשות, פגיעות ברכוש, פגיעות בכבוד. את החג הזה לקחו לנו. אני רוצה רק להיפרד מכם ולהגיד איך אני חושבת, היה נחמד מאוד אם היינו מבלים את יום ירושלים. תראו לכם יום שהיה מתחיל בקונצרט של הסימפונית היהודית ערבית של ירושלים. אין כזה דבר, אבל תראו לכם שהיה דבר כזה. ותראו לכם שאחר כך היה משחק כדורגל בטדי של נבחרת יהודית ערבית ירושלמית מול נבחרת בלפאסט או ניקוסיה או אחת הערים לא, קייפטאון או יוהנסבורג, בדיוק. עיר אחרת שעברה תהליך. ויריד מזון, כן, יהיה בהחלט סקציה מזון כשר, אבל יריד מזון שבו נאכל ונהנה אחד מן השני. ובכלל יום של בלונים ועפיפונים, ושילדים יתחרו לא בלירוק אחד על השני, אלא מי יורק הכי רחוק. ובאמת יום שהיינו יכולים לחגוג את העיר הזאת, ולא באמת הצגת התכלית הנוראית שמחכה מחר, שיש בה גם הפרדה מגדרית דרך אגב, וגם באמת מסר גזעני קיצוני. הדברים שאני הייתי בצעדה בשנה שעברה ורשמתי דברים שתצילנה אוזניים שהדבר הזה יסתובב ברחובות שלנו. ולשאלתך, אנחנו נשקול את זה, אבל אני מציעה שתסתכלי על רונה ברייר גרב, תרימי את היד, והדס בן אליהו, תרימי את היד, ששתיהן יחד עם חנה הרצוג וצוות שוות אחריות על היום הזה, מגיע להם תודה ענקית על כל העבודה שלו. במיוחד רונה ושרי אהרוני שריכזה כבר כמה שנים, חלק מהזמן אגב בסקייפ ניהלנו קבוצת מחקר על מגדר בירושלים. דוקטור שרי אהרוני עשה עבודה נהדרת לאורך שנתיים כבר פלוס לדעתי. תודה רבה. ואני מקווה שמהיום הזה ומהעבודה שקדמה לכנס הזה יצא גם כרך ארוך, ואולי התחלה של יוזמות לענות על השאלות שעלו כאן. ותודה רבה לכן שהחזקתם מעמד. תודה רבה.